בשדרות, במפעל של אוסם, לא פעם ראשונה שלי פה. באנו לעשות סיור ולראות כל מיני מוצרי בסיס ישראלים שכולנו משתמשים בהם, לראות איך מייצרים אותם פה. לשמור על הייצור הזה, לא להפסיק אותו, אז בעיניי, מעבר לזה שזה חיוני וחשוב, זה נותן מסר שאנחנו פה להישאר, והמנגינה הזאת אי אפשר להפסיק אותה, לא משנה מה יקרה. דווקא עכשיו ודווקא בשדרות, כדי לחזק פה את כל מה שהם עושים. פה מייצרים את המוצרים הכי בסיסיים שאנחנו אוכלים כל הזמן, אז איפה אם לא פה? אני שמחה שהגעתי, כי זה עושה לי טוב לראות שהמפעל הזה עובד, ושיש פה חיים, ושאנשים עובדים. אני מכורה לפתיתים, מי שעוקב אחריי יודע, יש לי גם מתכון מיוחד לריזוטו פתיתים שאני עושה הכי קל בעולם, הכי טעים שיש. בגלל שאני הופעה, אז באמת הדבר שהכי אני משתמשת בו הכי הרבה כל השנה, זה הפודינג וניל, ונילוש. עושים זה בכל דבר בבית שלנו. זה קטשופ, מיונז, פתיתים, חטיפים. בגדי מרק, ביסלי, מנה חמה, פתיתים, מה לא, הכל. כל הרטבים, אני חושב שהם מוקפצים, וזה דברים שתמיד יש במקרר, גם בבית, אצל אמא שלי. כדי לתמוך בכלכלת ישראל, ובכלל, כחול לבן זה הכי שווה. כדי לחזק את הכלכלה הישראלית, כדי לחזק אותנו, לחזק את העבודה פה, לגרום לנו גם להרגיש יותר חשובים ויותר חיוניים לתוך כל הדבר הזה, ואתם יודעים, בסוף מי יש לנו אם לא את עצמנו. אנחנו יכולים לייצר פה הכל, יש לנו כוח עבודה מצוין פה, ואנחנו צריכים להמשיך לייצר כאן בארץ גם כדי לתת עבודה לאנשים בארץ, וגם כדי לעשות פה תחרות. אני חושב שהיום אנחנו מבינים יותר מתמיד את החשיבות של דברים שמיוצרים בישראל. אנחנו רואים מה קורה מסביבנו, וכל מה שאנחנו יודעים לייצר פה בארץ, צריך לתת לזה אקסטרה דגש. אני מאחלת להם שיזכו לשקט ושיחזרו לבית שלהם בשלום, ושלא יצטרכו לפחד יותר מכלום, למרות שהם באמת הכי אמיצים בעולם. שיגמר המצב הזה. ושקטים, ויחזרו בהם במהרה, ושכולנו נחזור. שיחזרו לבתים במהרה ושהכל יהיה פה בטוח ושקט. שנחזור לחיים ונשמור כן על אופטימיות עד כמה שניתן. אני מאחלת לאזור הזה לפרוח ולסגסג כמו שמגיע לו שהוא יהיה. מאחלת למי שלא נמצא פה כרגע שיוכל לחזור כמה שיותר מהר, בשקט ורגיעה, ושיהיה להם סגסוג. פשוט תהיו חזקים, כולנו איתכם ואנחנו תומכים בכם, ותיכנסו למרחבים המוגנים, תשמרו על עצמכם. אני חושב שאין ישראלי היום שהלב שלו לא מדמם ומפורק, ורוצה לחבק כל אחד שעבר את זה. לא ביחד ננצח, זה עד הניצחון. אנחנו לא מוותרים, ועם ישראל חי וחזק.